שלום וברכה, צהריים טובים. החלטנו במקום להרחיק נדות ולנסוע ולעשות אזכרה בישיבה. אני חושב שזה הדבר המכובד. לפני כשבוע בערב שבת ממש נסתלק מאיתנו אדם גדול, גדול מישראל, גם הגם שהוא לא היה שייך כל כך למחנה שלנו, ולכן בחורים פחות מכירים אותו. זה לא שהיו איתו בקשר יומיומי, יש ציבורים שהיו איתו בקשר הרבה יותר רציף, וגם שמעו, גם הכירו את דרכו, את תורתו. הציבור שלנו באמת יותר היה יותר רחוק ממנו, ואף על פי כן חשוב לדעת ולהזכיר שהבסיס הזה של תורה נמצא בכל מקום וחשוב. והגמרא בבבא קמא, ממש סוף פרק ראשון בבבא קמא, אומרת הגמרא: וכבוד עשו לו במאותו, פסוק בדברי הימים על חזקיה, מלמד שהושיבו ישיבה על קברו. פליגי ברבי נתן ורבנן, אחד אמר שלושה ואחד אמר שבעה, כלומר שלושה ימים. שלושה ימים הושיבו ישיבה על קברו של חזקיה, ואחד אמר שבעה ימים, ויש להם 30 יום. תנו רבנן, וכבוד עשו לו במותו, זה חזקיה מלך יהודה, שיצאו לפניו 36,000 חלוצי כתף. חלוצי כתף לאות אבל על על אובדנו של חזקיהו המלך. דברי רבי יהודה, אמר רבי נחמיה, ולא לפני אחאב עשו כן, אלא שהניחו ספר תורה על מיטתו ואמרו: קיים זה מה שכתוב בזה. קיים זה מה שכתוב בזה. אז הנה זה על מיטתו של חזקיה, חזקיה המלך, שגם עבר מסכת לא פשוטה, שישעיהו מנבא לו, צו את ביתך כי מת אתה ולא תחיה, וחזקיהו שהיה בן דודו אומר לו: קלה נבואתך בן אמוץ, קלה נבואתך וצא, ויסף פניו אל הקיר ויתפלל. למדנו על כוח של תורה ושל תפילה. גם תורתו של חזקיה, שהגמרא אומרת שהייתה וחובל עול מפני שמן, וחובל עולו של סנחריב מפני השמן שדלק בבתי כנסיות ובתי מרשות בזמנו של חזקיה, שחיפשו מדן ועד באר שבע תינוק ותינוקת שלא היו בקיאים בדיני תומה ותורה ולא מצאו, והיה לימוד גדול מאוד, תורה גדולה בימי חזקיהו המלך. ועל זה נאמר: הושיבו ישיבה על קברו והניחו ספר תורה עליו ואמרו: קיים זה מה שכתוב בזה. כמובן אי אפשר לדמות מילתא למילתא, אבל גם תלמידי חכמים נקראים מלכים, בי מלכים ימלוכו, מן מלכי רבנן, רבנן יש בהם את היסודות של מלכות. והמלכות הזאת, מלכות התורה, שבהחלט צריך להעריך ומאוד מאוד להזכיר אותה ולראותה בזה. אישית נפגשתי עם הרב קניאבסקי זצ"ל אולי פעמיים, לא לדברים, פעם בברית ופעם הוא היה מול הבית שלו, היה בית כנסת, הוא היה ממש יורד מהבית ויושב בבית הכנסת, ויש 7-8 בריתות יחד שכולם רוצים שהוא יהיה סנדק, ובבני ברק יש הרבה בריתות, אפשר ביום אחד עושים כמה וכמה בריתות, ושם יש עומד ומחיין כולם, זהו, והמועל, ופשוט הכל בסרט נע, וכולם רצו שבאמת הילד ימול על ברכיו, וכנראה אני מוקם עמם, כי באמת היה גם תלמיד חכם גדול, יותר שקדן, וזה אני חושב שמאוד נשמע עוד מהרב מרדכי את קצת יותר סיפורים עוד אותה על השקדנות שלו. ובאמת הגיע לידיעה גדולה בתורה. הזכרתי כבר שאנחנו אומרים בנוסח אשכנזים בשני וחמישי, ספרדים גם מזכירים את זה: לקיים בנו חכמי ישראל, הם ונשיהם ובניהם ובנותיהם וכל אשר אליהם, תלמידיהם ותלמידי תלמידיהם, בכל מקומות מושבותיהם, ונאמר אמן. לקיים בנו את חכמי ישראל. חכמי ישראל, יש שני סוגים של חכמי ישראל. יש חכמי ישראל שהם באמת בבחינת מלכים, הם יוצאים פעילים מאוד, שותפים לגמרי בצורכי ציבור,
אם מדובר על הרב קוק זה צדיק לברכה, על הרב זצ"ל, היה מלא ביוצרי ציבור בתוקף תפקידו. הרב ציודה זצ"ל היה ראש ישיבה, אבל גם היה מאוד מאוד מעורב בצורכי ציבור, מעורב באופן פעיל בצורכי ציבור. אבל יש תמיד חכמים שפחות מעורבים בצורכי ציבור, הציבור באים לשאול אותם, ספונים בביתם, לומדים תורה, עוסקים בתורה, ובזה הם רוכשים את, את, את עתידם. ראיתי עכשיו, הייתי באיזשהו מקום, חיכיתי לזה, אז פתחתי, ראיתי שאחד המומחים לאריכות ימים של מבוגרים, רופא בכיר, אומר שהוא חייב לעשות מחקר, איך זה שתלמידי חכמים גדולים מאריכים ימים, כי לפי כל הנתונים, יש להם את כל הנתונים השליליים, כי צריך תזונה טובה, פעילות גופנית, זה אומר, בתלמידי חכמים האלה נפטרים 94, היה בין 102, כמה תלמידי חכמים גדולים, 98, אין בהם שום יסוד מהזה, אבל התורה מאריכה ימים, התורה נותנת, נותנת חיים לאדם, והדור צריך אותו, אז הוא נשאר הדור, וכאשר הגיע יומו, כנראה שהדור צריך אולי כבר תחלופה, אז הקדוש ברוך הוא לוקח אותו צעיר, לא במאה ושתיים, הוא נפטר בן 94, צעיר לימים, ויכול היה, אבל כנראה הדור כבר יכול לעבור למשימות אחרות, וזה. ושוב, רק האישיות שלו, היה עוסק בתורה, זה ידוע, אבל גם היה עוסק בחסד, עזרה לאחרים, רבות מאוד, עדויות מאוד מאוד רבות. יש עדויות שהן לא ממקור ראשון, אבל יש מופתים מספרים בדרך כלל על חסידים. הוא היה ליטווק, ליטווק, ליטווק. אין שום, אני חושב, שמץ של, אם כי כתוב, ראיתי בשום מקום שאומרים שכן היה לו איזה משהו של חסידות, אבל במופתים בהחלט. סיפורים שאני יודע ממקור ראשון. אישה לא דתית, עולה מרוסיה, ממש רחוקה, רחוקה. סיפרה לאשתי את הסיפור. ואז היא אומרת, אני, היה לנו ילדה בת שלוש, שלוש וחצי, היה לה איזה מחלה, נדמה לי מחלת אור, היא אמרה, הלכנו לכל הרופאים שבעולם, ניסו לעזור, לא עזר שום דבר. מישהו יעץ לנו, תלכו לרב קניבסקי. מי זה, מה זה, זה זקן, מה זה, מה נלך אליו, אבל בסוף אמרו, טוב, אולי זה יעלה מזור. באנו אליו, הוא קיבל אנשים, גם לא דתיים, גם זה, קיבל והקדיש לזה זמן ביום. יכול היה הרי להמשיך ללמוד את הש"ס, שלמד את הירושלמי ואת הזוהר, ואת ה... יכול להמשיך ללמוד, הקדיש זמן לאנשים. באמת, פתיחות יוצאת דופן, אמיתי יוצאת דופן, להקדיש שעות לטובת אנשים. היא אומרת, הוא אמר לנו, תשנו את שמה ללאה, תחליפו לו את השם ללאה. יצאנו ממנו, היא סיפרה, היא אומרת, לא, לאה, זה לא נדבק לי, לא אוהבת את השם הזה, לא, מה פתאום לשנות את השם, מה כבר יכול להיות, כן? אז הזכיר לי את הסיפור של נעמן, לך תרחץ בה, שאישה שהולך אותו, לך תרחץ בה, בירדן, אומר, מה, לא, טוב, נערות המנה ופרפר מזה, אבל אלישע אומר ללחוץ בירדן, רחץ בירדן והתרפא, שינינו לה את השם. היא אומרת, אני חושב שהיא אמרה, תוך יומיים הכל נעלם. זהו. עכשיו, זה ממקור ראשון. זה לא משמורות שעיתונאים סיפרו, חסידים סיפרו, לא. מקור ראשון, אישה שהיא סיפרה לאשתי את הדבר הזה. וכל שאמרתי, לא דתית, עולה מרוסיה, לא מאמינה, שינה את השם. סיפור שני, שמעתי אותו השבת. זכינו לשבת שבע ברכות, היו כמה וכמה מהמשפחה, ומישהו סיפר גם על משפחה שהאישה הרתה ובאולטרסאונדים ובזה גילו כבר בשבועות הראשונים, גילו בעיה במוח. ממש בעיה, והרופאים עוד פעם אולטרסאונדים ועוד פעם זה, והרופאים, כבר חלק מהרופאים המליצו על, על הפסקת היריון וטוב, אמרו, תלכו לרב קניבסקי, מצל. אז הלכו אליו, שמע, ותוך רגע אמר להם, תעזבו את הרופאים, אל תלכו לבדיקות, אל תלכו לשום בדיקה נוספת, זהו. נולד ילד בריא, תשעה אנשים במתח עצום, כי צריך אמונת חכמים גדולה.
לא בעיה, לא זה. הרופאים הזמינו אותם, אמרו, אנחנו חייבים לראות את הפלא הזה. אנחנו ראינו באולטרסאונד בעיה. מה קרה? לא הולכים לרופאים, לא הולכים לבדיקות, נקודה. אז הם לא הלכו, לא מוכנים ללכת. הרב קניבסקי אמר להם לא ללכת, נולד ילד בריא. שלום על ישראל, זהו. אז אלה שני סיפורים, אני חושב שמעתי עוד איזה סיפור, אני לא זוכר את הפרטים כל כך. אז אלה שני סיפורים אותנטיים ממש מאנשים שראו וחוו. בזכות מה? התורה, תורה מנצחת, תורה משפיעה, תורה פועלת, אמונה פועלת. ואני לא אספר את הסיפור על הרב של סלונים, שהרב ציודה זצ"ל, שגם הוא לא היה חסיד, אבל הוא סיפר על המופתים של הרב של סלונים, תלמיד חכם, שהחפץ חיים היה שולח אליו אנשים לברכות, והוא היה אחד מהשלושה, אחד זה היה החפץ חיים, השני זה היה רבי ניומין, אבא של האדרת וצבי יהודה תאומים, האדרת ואחיו רבי ניומין, והשלישי זה היה הרב של סלונים, לא הרבה אלא הרב של סלונים, והיה בעל מופת גדול. זה כוח התורה, יש בו כוח לשנות, לבנות ולשנות, וגם עם גזרות שנגזרות, אבל כוח התורה משנה, וברכה של תלמיד חכם. אז הנה, גם עיסוק, גם תורה, גם חסד, עיסוק, גם מופתים, וקצת זה מעט מקצות דרכיו של הרב קניבסקי. ובאמת חבל על דאבדין, הדורות עניים, ואנחנו צריכים לשנס מותניים. העיקר לנו זה החי יתן ליבו, סוגיה בסנדרין, האם ההשכבה זה עיקר הדחי או עיקר הדשיחווי. אנחנו בוודאי צריכים לקחת את זה כעיקר הדחי ולראות ולהשלים ולשקוד יותר ולעשות עוד דברים, ובמיוחד בשבוע האחרון של זה עד בין הזמנים, ממש להרים זה, הושיבו ישיבה על קברו. אנחנו לוקחים את ה-30 יום, ובעזרת השם נמשיך ונגדיל תורה, וזכותו תגן עלינו ועל כל ישראל.